ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שקידשנו במצוותיו וציוונו בקביעת מזוזה. לא יאומן, מאוד מתרגש. אז עובר, בסדר. חומר ימין זה בעצם חדר המזכירות, זה ממש הספרייה האישית שלו, שזה עיזבון בעצם מהמשפחה, חזרה לחדר כמורה. טוב, אז אני רוצה להגיד לכם קודם כל, אני מברך על כך ששיקמו את החדר הנפלא הזה, בשיקום הנפלא הזה, מקום היסטורי, ואני חושב ברגע חשוב מאוד בתולדות עמנו, ואני רוצה לברך את הרמטכ"ל והמטה הכללי לקראת השנה החדשה. אני מאמין בכם, מאמין בצה"ל, ביכולת שלנו לעמוד מול כל האיומים ומול כל האתגרים, בהצלחה יתרה למען ביטחון ישראל. חיים, שנה טובה.